יהודה גינסבורג הגיע לשכונה לפני 5 שנים. ספר לנו קצת למה אתה פה. אנחנו הגענו לשכונה לפני 5 שנים, המשך למפעל השליחות שרבי מלובביץ' הקים בכל העולם, בית פתוח לכל יהודי בכל מקום בעולם, שגם כאן בכרמל הצרפתי, בכל הסביבה פה יהיה מקום פתוח, שכל אחד יוכל לראות את הדת קרובה אליו, יוכל להתחבר לכל הערכים, לכל המסורת של עם ישראל, ובעצם להרגיש בבית. באיזה אופן אתה רואה את המקום הזה כקהילה לשכונה בכרמל הצרפתי? אני בעצם מאמין שכל התושבים פה בשכונה, שכולנו גרים אחד ליד השני, למרות שהדלת היא סגורה, אבל בסך הכל כולנו משפחה אחת, עם אחד, מדינה אחת, קהילה אחת. וכמו שנפגשים בסופר ונפגשים בבית ספר, אני מאמין שזה מקום שיכול לחבר ולאחד בין פערים, בין חברים, לבוא לכאן, להרגיש בבית, לשבת ביחד, לשוחח, לקרוא, ליהנות, לשחק. ובעצם שכולנו נרגיש ביחד שאנחנו משפחה אחת ורוצים אחד לעזור לשני ולעשות רק טוב. איזה פעילות אתה הולך לארגן לילדים פה בשכונה? האמת היא שכבר עכשיו יש לנו פעילויות לילדים במעגל השנה ומועדון ילדים. אנחנו רוצים לעשות פה חוגים לילדים במהלך השבוע, פעילויות בערבי שבת, קבלת שבת לילדים, חוויה מאוד מדהימה שקיימת בבתי חב"ד בכל העולם. חוץ מהחוגים, פעילויות נוספות בחגים, במעגל השנה, אולי בימי הולדת של ילדים שרוצים, היו שמחים לעשות את החוויה שלהם בבית כנסת. ופעילויות נוספות בהמשך השנה. חוץ מזה אנחנו מתכננים לפתוח פה גם ספרייה לילדים. האמת היא שהיום קשה מאוד לכל ילד שמאוד רוצה לקרוא ולדעת מי היו אבותינו ורבותינו. לקרוא ספרים מעניינים ומאתגרים, אנחנו רוצים לפתוח פה ספרייה שתשמש גם את הילדים, גם את הנוער ואפילו למבוגרים. אז למה אנחנו פה בעצם? מה קורה פה? במשך השנים שאנחנו כאן, התעורר צורך, כמו שראינו מהרבה הרבה פניות שפנו אלינו, למקום שהוא יהיה גם בית כנסת, ומקום שיהיה נגיש כל היום, לא רק ב5 בבוקר, לא רק ב6 בערב, לא רק בשעות מסוימות, בעצם בית כנסת, שכשמו כן הוא מקום התכנסות, שיהיה נגיש כל היום. בית הכנסת כאן אמנם לא 4-5 קומות, אבל הוא מקום שיהיה פתוח כל היום, שכל אדם שירצה לבוא ולשאת פה תפילה ולקרוא ולדבר בעצם עם עצמו, עם בורא העולם, עם מישהו ירצה, ימצא פה את הבית שלו. מקבלים פה את כל אחד, בכל שפה, מכל עדה, ובכל נושא שהוא ירצה, שיוכל לבוא לפה. המקום הזה נבנה מתרומות. מה אתה בעצם צריך, מה אתה מבקש? במשך החודשים האחרונים, מאז שהתחלנו את הפרויקט כאן של הבית כנסת והבית חב"ד, הגיעו המון המון משפחות, אנשים, פרטיים, ידידים, תושבים, שתרמו לנו לבנות את המקום היקר והקדוש הזה, כמו שכל פעילות בית חב"ד במשך כל השנה ממומנת בתרומות, ורק מתרומות. אנחנו בשלב שהמקום כבר שופץ כמעט באופן מלא, צריכים עדיין לסיים את השיפוץ, צריכים לקנות ריהוט, כיסאות, ארון קודש, ודברים נוספים לבית הכנסת. אנחנו צריכים את התושבים והשותפים שלנו, בואו ותהיו שותפים בבית הכנסת הזה. קחו גם אתם חלק במקום הקדוש הזה. כמובן, תודה רבה לאתר חי פה, שהם הבית שלנו.